שומעים? אני מקווה. תן לי 10 מילים שמתחילות באות. לא, לא טוב, לא טוב, למה ככה? תן לי 10 מילים שמתחילות באות א'. ככה סתם מתחיל לשרוף, מגיע לכפר סבא, משם אני לוקח משפחה, אמא, אבא, עושה מה שרוצה וכך למעשה נראה שאני בא בזרימה אחי, קובר אותם באדמה כי אני יכול, קוטל אותם כמו מתחרים, את הראפרים אני אוכל, לא עוצר לעולם, באתי ליצור, אני מגרש ראפרים כאילו אור או חושך, ככה סתם אחי, שולף מילים פה, זורם על הביט כאילו אוטו בכביש, אני לא מכחיש, אחי זה שביל גישה, מתבלבל המוזקן היא אישה, אז היא שולפת לי מילים, אבל אני חף מפשע, אבל מתנשא, אז מרים את האף, זה קטע, אני שולף אותן אחי סתם, שולף אותן ככה סתם, בפנן, איפה עצרתי? אני לא יודע, אומר תן, מילים אחי הופך כל אבן, ככה סתם, כן, כי יש לי בלקסיקון, יא מילים, זה כמו בגדים שבארון, עושה את זה טוב, המוזה שלי כבר צרודה, אני פותח פח, היא הופך אגדה, כמו שאומרים, כי כך הפסח, אז אני מדבר, אחי זה לא מסובך. יא, תן לי 10 מילים, תפילות באות ב', נעשה מאלף עד תף. יא, מתיישב על המלל, צמוד, יעני טייט, בונה לי פאקינג ארמון אחי, לא מסתפק בבית, עושה את זה טוב, ובמלל מתבונן, מכניס את המוזה להיריון, מביא לי בן, והיא לא מבינה, עושה מקדש, מקים דת, אם רוצה מבקשת ממני עוד בת, אומר לה, אחי זה יעלה ביוקר, אבל אם תרצי נדבר על זה בבוקר, ככה סתם, ועוד אחת בסחיבה, אני סוחב את הזמן, תתייחס אליה כמו בובה, במי... מה זה, בצל או בצל? מתבלבל אחי, אבל לא מתנצל. יושב עם המהלל, אני מהתל, אני גורם להם לבכות אחי, לא מתנצל, אני לא מקלל אחי, שולף אותן, אחד אחד לא סתם אחי, וכך כאן, אני יודע, אחי, כמו עבד, אל המלל, תופר אותם כאילו זה בגד. ככה כי אני יכול פאקינג ליצור, אני חופר עם המלל, אין לי יט, אבל יוצר בור, אני עושה את זה טוב. על המדרכה, עוקף את המתחרים, שולח להם כאן ברכה. כן, למגננה מכניס, אני מטריף, אותם אתה מבין מטריס, וזה מכניס, אותם לפאקינג עצבים, מילים שולף אתה מבין אחי, וככה הם רואים. מה, שולף אותן ככה סתם, זה בזרימה, אני בא אחי, בפנן, אאו. עשינו את הבננה או לא עשינו את הבננה? נראה לי עשינו את הבננה. הכל מאולתר כי אני תמיד מוכן, מתאמן על זה עוד מגיל קטן, בפנן אתה מבין אחי וזה קל, אני רוצה את המדבר, יש לי גמל ומי מסוגל לעשות את זה, אתה נראה מודאג, בונה לי בית לא עוצר בגג, עושה את זה טוב ככה סתם כי אני יכול, וואלה עוד מגיל קטן היום אני גדול, ככה המוזה הכי לא מאמינה, אני מטגן אותם כמו חביתה עם גבינה, וזה לא משתלב טוב, זה פאקינג נמס לרוב אחי, אוכל אותם אחי אני הורס, כך מחפש מילים, זה לא מסובך, אני יודע, הגעתי לכאן כמו מלאך, על הביט, הלשון שלי כמו חרב, תופר אותם אבל הולך לישון בלילה עם גרב, כי יהיה לי חמים, יהיה נעים בעצם, כשבחוץ יורד טיפות גשם, מאלתר תמיד, כי אני יכול, רוצה ליצור אתה מבין, היום אני יכול בגדול, לאלתר, שעות אני מדבר, שופר, דופק את המילים אחי, יושב וחופר, מנסה, מה המילה? לא ברור, רציתי לומר, אבל התחלתי כגור, רציתי לומר לגור, אבל זה התבלבל, לא היה שם למד, אז אני ממשיך, ולא שואל. מה מכאן אחי עושה את זה נכון, מילים אני שולף פולט אותן מן הגרון, ככה סתם הוא בא וקטקידה, אחי אוכל אותו כאילו כדור של גלידה, כי אני יכול וזה פאקינג נמס, אני לוהט אתה מבין על מה אתה כועס, יאו. איפה עצרנו בגימל? תן לי עוד 10 מילים באות. דליה. מילים. למה הג'ון שלי מתחבא לי כל רגע?
יאו. בוחר את המילים בקפידה, כאילו מקים לי שלט. הראש שלי תמיד פתוח, לא צריך פה דלת. ככה סתם, זורם, בפנן גם. אני יכול, אחי, זורם כאילו זה דם. מהלב, אחי, משם מתחיל לחשוב. אני צד אותם כמו סלמון עם הדוב, לרוב. עושה את זה טוב, זה מפואר. על הביט שולח מכתבים כמו דואר. או מילים, סתם זה עוד דחקה. תן לי רק מילה אחת ופאקינג דקה. אחת להלתר, אחי, ככה פלא. מילים צומחות בראש שלי כאילו דשא. יאו. המוח שלי זה תיאטרון, הכל תפאורה. מחפש את הצוף בעולם הזה, אני דבורה. ככה סתם נכנס אל הזירה, נותן אגרוף, עוטף אותם, אתה מבין, ואז שורף את הדירה. כי אני יכול, זורם כך שעות. אני פותח את הפה, גורם להם לדמעות. כאילו הם חותכים בצל, אחי פותח את הפה, הכל מעורטל. מעורטל? מעורטר, איזה בלבוליישן. איפה עצרנו? מה עוד עשינו? בים של כישרון, אחי, אני פאקינג צף. אני לא צריך לכתוב שום מילה על הדף. אני פשוט מהלתר, אחי, פותח במרדף. וואלה, אני חיה טורפת, אז זה נטרף, זה קל, אחי. זה אמיתי. תן לי עוד 10. וכך אני, יואו. אנחנו מקליטים? מקליטים. האם אני מקליט? אני רק תוהה. נכנס על המוזה, אחי, הופך הורה. עושה את זה טוב, אחי, כי זה מותר, היא כבר לא קטינה. מי עומד? משקיף מנהר, אני יודע, זורם, מילים, מסתכל בראי. אומר, כן, נתחתן בסוף, אני והיא, אני והוא. גם, הם כולם תהו, על הביט, וואלה, כן, שולף מילים, הם יראו. שאני יותר אותם, זורם על הביט, מתחכם, אומר כך להם. שאני יכול, וואלה, אני טס. על הביט עם הערבה, לולב והדס, נותן, אחי. אחי, זה... נותן, אחי, אין שום בדיחה. עושה את זה טוב, עושה את זה כמו ההלכה, שהיא אומרת, מה זה? היה? לא יודע, אחי, תוהה לי בהווה. אני מתבלבל ולא רואה את המילה, אבל נוסע, לא תופס את ההגה. ככה סתם בפלן, הנה, שולף אותן בפנן ומראה. יאו. זהו? זה מאולץ, מאולץ מאוד. אולי פשוט נעתיק את זה. ואז נשים את האות כל פעם מחדש. הגיוני הרבה יותר, נכון? אני פשוט טועה, מסיט את הנושא כמו וילון. עושה את זה טוב, צועק לה ביט תרד. אחי עוקץ אותו כאילו אני ורד. ככה סתם בפנן, לא ברור. לעולם, אני תמיד ממשיך, אין שום ויתור. וואלה, מתבלבל, מה זה המילה הזאת, אחי? כן, אומר בבקשה. בבקשה, ווקשה? מה זה החרא הזה? עיר בוויסקונסין, באמא שלך. אני חושב על מחבטות, צירים, עניינים. יח. בסדר, נו. נכנס אל המוזה, היא קוראת לי דדי. כל כך עמוק, אחי, זה פאקינג ואדי. ככה סתם, וואלה, כן, אני מכין אותה ומרכך, פשוט שם וזלין, תדע שזה פאקינג קל, אוכל אותה, אבל בפועל זה מקולקל. סתם, נו, זה נושא שעליו אני מתנצל, אתה מבין, זה לא הזמן עכשיו. אומר מילים אחרות זה לא ריאלי, שולף אותן אחד אחד, הכל פה וירטואלי. כי אני יכול, בפועל לא נשאר, על המקום עוקץ אותם, דוקר כמו וטרינר. אני נותן להם חיסון, הם כלבים, על הביט זורק את המילים כי הם פה רהבים, ככה סתם כמו זהבים, וואלה ככה יום. שולט הכל עליה, זה לא חלום. יו, וכך פתאום היום כן מחפש כיוון, אתה מבין, מסתכן על הביט, וואלה כמו כלום, מנמיך את הראש שלי, את הווליום של הקולות שבראש בחוזות, יש לי המילים אחי והם חופרים לי שעות. יו, תן לי בעוד זין. יאו,
הכל מאולתר, מתאר את המצב, אני פשוט חופר במלל כאילו זה זהב, אני מנסה כמו שיניו אחי בפנן, אני צד אותם, לא אכפת לי כל הזמן, מהזמן יותר נכון אחי, כמו פאקינג עייד, מחפש את הטרף, סוחט אותו כאילו זית, ככה סתם מילים אל המטרה, כאן פסים, שורות אחי כמו זברה, וואלה כן, שולף גם אם זה שטות, מילים אני נותן תמיד כי זו זכות, וואלה הם מבינים אני הדיקן, על הביט כל כך זקן אחי עם זקן, זה לא מוזר, על הביט הכי מותר, על הביט הכי גם לרשויות אני מוכר, מאלתר תמיד מעל אחר, על הביט מעשן אותם כאילו זר של פרחים, של קנאביס, כל הרוע, נמוג אחי אתה מבין זה מחובר לי אל הזרוע, בפאקינג איך קוראים לזה מה שמזריק דברים למעשה אני תוהה, אני לא יודע את המילה שוב זה השיט, אני מתבלבל צריך מגדלת וזכוכית, אני מנסה מהלתר בגדול כי אני יכול, כאן מילים מוכר להם בזול, נותן בפנן מפרגן, סיימנו, באות זין יאו, אני הרואה, לא חלק מן העדר, אם צריך אני אהיה לבד בחדר, כי אני יכול בפנן, לא סתם, וואלה גם כשקר, גם כשפאקינג חם, עושה את זה טוב אחי מאוהב, על הביט אוכל אותם כמו קורנפלקס חלב, כי זה לאלופים ולעליהם מביא אסון, על הביט אחי שובר להם את הבועה כמו חלון, אני יכול מאלתר, על הביט זה כמו חבר, אני יושב איתו תמיד ומדבר, אחד אחד על כל דבר, כשאני מודאג על הביט חוזר על זה עוד פעם, כאילו זה חג, אני מאלתר כי אני יכול, אני מתחיל ליצול, אחי בונה ארמון בחול, ככה סתם, הגעתי לטרוף, הגעתי לשרוף, בונה לי פאקינג ארמונות בחוף, אני וואלה כך, שולף מילים, מפוקח, על הביט, מי חכם, אחי, אני תותח, לכן מפציץ, עושה את זה נבוך, על הביט אחי זורם אחי, באתי כאן למלוך, כי אני יכול, אחי הולך דוך, על הביט תמיד מאלתר בחיוך, למרות שאין לי ביט, הכל אקפלה, אני פשוט זורם ולמוזה מראה לה, יאו, באות, קט. יאו, מילים אני שולף, לא עוצר לחשוב, מהלתר, לפעמים זה רע, לפעמים זה טוב, לפעמים מוציא את הזעם, לפעמים מחפש מה היה פעם, לפעמים אחי אני מפספס את הטעם, אתה מבין אחי וזה הקטע, שולף את המילים ולא נתתי פה עוד רבע, ככה סתם חיה טורפת וזה חלק מן הטבע, עושה את זה טוב, אתה מבין הקטע, פה מבזה, שולף את המילים ורואה אותן אחי, מה אני עושה, לא ממש ברור אחי זה הזיה, מילים מקרין כאילו טלוויזיה, אני מהלתר עושה את זה המון, פולט מילים כאילו טלפון, כמו דרקון שולף, מילים אני שורף, אותן אחד אחד אחי פאקינג עורף, ראשים אבל שום דבר לא יעצור, בגבעות בהרים אחי נוסע כמו טרקטור, אני יכול חורש, יורק מילים בגדול חורש על המילון, אתה מבין אני דורש מעצמי עוד קצת, על הביט מחובר אליו כמו טבעת, פאקינג נשוי, אתה מבין, באורסול, מוח שלי פתוח, יוצא לטיול, כך סתם, אחי כמו כתיפה, מלטף את המוזה, נותן טיפה, אחת של מלל, אתה מבין, אני לא גס, על הביט, שחטה, אף אחי כמו טייס, הכל מעול, סיימנו את זה, פרות. פאקינג עידן הברזל, פלדת אל חלד, התאמנתי על הפריסטייל עוד מהיותי ילד, ככה סתם משתמש במלל כמו צידה אל הדרך, אחי גם אם מוצא בדרך שם ילדה, זה די מוזר אבל אני אומר את זה סתם, אני פשוט עושה גלים קו מים, אני שולף את המילים כי אני פאקינג חד, אני פאקינג עורף ראשים, מוציא להם את היד, כי אני יכול, אחי אני פותח את הפה ופתאום זוהר כמו ירח, אני מתחיל למחוק מילים אחד אחד כמו ג'וינטים של ירוק, וזה מדהים, אני לא מתכחש, לא מתרגש, במלל ים, מלל יש, אני לא מתרגש, ככה מובן על הביט אחי, גם כשאני מרגיש ישן, אני מתחדש כל פעם, לא נותן להם משנן אחי, כשאני ישן, את המלל, אתה מבין כמו טופי, אוכל אותם ומעצב, זה כל היופי, כי אני פשוט יכול לזרום מהלילה, כן כל היום, בפנה, תיתן לי עוד מילה, ככה סתם עובר על איזה עוד בא אחרי יוד? איזה בלקאוט? ידבע. זין ח' ט' יוד. איזה עוד בא אחרי יוד?
אין להיות בראש. אין להיות בראש. ילד בא. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י'. מה בא אחרי י'? א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', כושי לי רבאק. איזה בלק. חשבתי שאני מתעלף תכף. הייתי בטוח שאני שולף את המילים כמו כסף. עושה איזה טוב, אחי, מתגן אותן כמו חביתה שהמורה נותנת לי ציון של 100 כשאני לא בכיתה. איזה עיתור דפוק. לא ממש ברור. יש מצב בבוקר שכחתי לקחת את הכדור. ככה סתם. אז אולי אקח למעשה. אולי אני צריך לשבת על כיסא של חשמל. זה לא יעזור בגדול. מסתכל לנוף אל הים הכחול. חושב משמע קיים אחי אורב. לאלה המילים אחי אני חושב שאני אוהב. להיות כך בעצב, על הביט נובח עליו כמו כלב. כי אני יכול שורף את כל הרובע, אוכל את הגנב יחד עם הכובע. אני יכול וואלה ככה צף, בים של כישרון אחי מפה שחף. אולי על הכף אוכל אותם כמו מרק, על הביט סתם, כן מבחינתי זה רק משחק. אני ענק, אחי עומד, על הביט כן, למרות שאני כבד. זה מוזר, בפנן כאן, הכל צלול אחי, אני מוכן, לא מובן. איזה בלקאוט, יאו. דחף, מה זה אחר כך? למן? אני לא זוכר את יו. איזה בלקאוט. יש התנגדות, כמו כל זרם, אבל גם את הקשה אני אוכל, בלחם. אתה מבין? מבוקר עד ערב משחיז את החרב. וואלה ככה, מילים יוצאות לי פשוט מהלהב. זה מאולץ, זה מאולץ, זה לא ממש עובד. מילל ומילרע, ככה סתם, בלילה, שולף את המילים, עושה את זה נכון, פולט את זה מכריח, חורך את הלשון. יאו. המוח שלי חופשי, אבל הגוף לחוד. יש ים של ניסיון, אני למוד. סתם תוהה, מה הולך פה? במוח שלי מתפקד? לא. אין סימן שאלה, זה לא נקלט. אני ממשיך מהר וגם לאט. ככה סתם, שובר כך את הסקאלה. וואלה כן, מביט למעלה. אומר לה בורא, תגיד, מה קרה? וואלה, מה נפלט, אחי? מה אתה רע? מה היה? אני לא מבין. מתבלבל אחי, ככה כמורה טובים. אוכל את צ'ימיצ'ורי עם החריף. אני רציתי בכלל לימון, אבל זה עדיף. אני יודע, למור חטיף אחי, אני יושב. אוכל אותם, אתה מבין אחי, אני חושב שזה בסדר. ככה סתם בפנן, בזרימה, על הביט יורק מילים כמו למה, או שזה אלפקה, לא ברור. כמו מכה נותן אחי, וואלה מאתר, עוד דלתו. דופק מהיר אותם כמו גפור. יאו, איזה ליפסוסיישן. איזה ליפסוסיישן. נראה לי אני צריך קפה. אם אני לא זוכר את האותיות. יאללה, תביא לי מהם. מהם נון סמך עין פי צדיק כופרי שינתא. בסדר. אז עברתי על כל האותיות בינתיים. הייתי בטוח שאני יכול לזרום כמו מים, שאני במקום דורך, אבל בסוף אהפוך כאן מלך. זה עניין, מעשן כמו נרגילה. על הביט חותך ב8 ימים את המילה. כי אני יכול, וזה לא מוזר, זה מותר, אחי. כל אחד אומר מחר, רהסה, עכשיו על הביט מאוהב. ככה הכל אצלי מחושב, סתם בפנן הוא זורם. אני כך אוהב מילים הכי פולט כמו מחשב. על הפלט, על הקלט, זה השיט. סוחט אותו, שובר אותו כמו מכונית שנכנסת בקיר, אתה מבין מורה. להם איך עושים את זה אחי, אני אראה להם. סתם מחפש מילים, כן, יש לי עוד. אני עשיר בהם מאוד. לא ממש ברור, מתחיל לזרום. סתם אחי, מחפש מקום. זה די מוזר. זה די מוזר, זורם בלי מנגינה. על הביט אחי, מקבל פה אנגינה. אני יושב משתינה. פותח את הראש אחי כאילו זה מתנה. מאולץ, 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 מאולץ. מאולץ, מאולץ, מאולץ. יואו. מוסיף צבע למלל, כאילו טיון, בים, במים, בכוס יותר נכון.
כך אני אומר אחי, וזה לא זר להם שאני פולט מילים כמו נהר שזורם. אתה מבין, כך הוא כבר נתן את המילה השלישית, לכן זה מובן, אני מוכן תמיד בפנן אל המטרה. עובר אחי, המוזה שלי כאן עוד נהרה, היא צעירה אחי, וזה לא קל באורגינל, נקשר אליה כמו נעל אל הסוך, וככה נבלה על הביט אחי, נבלה די מלא. יאו, זה בכלל נמלה, איזה סטלה, איזה התקלה. בסדר נו, ברסו זה נפילה, אבל זה מוכר לרשויות, תחתום פשוט על הנייר אחי. יאו, בסדר נו, נפלנו, על מה אתה מתבאס? פשוט תקום אחי, זה יהיה הנס, ככה סתם, תן עוד מכה, ואם צריך אחר כך תן גם נשיקה, זה יעבור, גם כשאתה לבד, זרוק את המלל, זה יהיה נחמד, הרבה יותר אחי, באורסול אתה מסוגל אחי, הכל ברור. איפה עצרנו? מולץ מאוד, מולץ מאוד, צריך קפה. תן לי בעוד סמך, מולץ מאוד, רגע נגלגל ז'וני, גם אין ז'וני, צריך להכין ז'וני, צריך להכין ז'וני. רגע. יאו. מאלתר עם אנשים לבד בחדר, ככה סתם, כאילו יושב מקריא ספר, מתוך סיפור אחי, יותר נכון, זה מוזר. רגע מר אני ממתיק כמו סוכר, וואלה כן, אוכל אותם ללא היסוס, מנחוס, מבוס, אחי, אני כאן נסוס, ולכן אני דוהר, וואלה לא נשלט, על הבית קוצץ אותם כאילו סלט. בפנן זה המרקם, אני שולף מילים נכון, זה חלק אחי כמו סבון, תוך כדי שאני בכלל מגלגל לי עוד סיגריה אחי, לא שואל אף אחד אחי באורגינל, כך לבד בפנן אחי. הכל מותר. איפה עצרנו? מה עשינו? עשינו סבון, נכון? נראה לי. נכון, אז אנחנו פה. אוכל אותם כאילו צ'יטוס יעני קאפה, ככה סתם מתיישב על המלל כמו סאפה. בפנן אתה מבין אחי, ועכשיו אני חוצב מהאביב עד הסתיו אני אוהב לשלוף את המילים, אומר תן לי עוד אחי, ככה אני מזמן אותם כמו סוד. הם יודעים כי אני כמו רובוט, וולדמורט עושה כשפים אחי, זה רק ספורט. יאו, תן לי עוד, רגע נסיים לגלגל שלא יגידו לי הוא יעני מגלגל, אבל בינתיים הוא יושב כותב. וזאת אנחנו עכשיו עשינו סמך, או אנחנו עין. רגע. רגע. יאללה. יאו, עם המלל איתו אני פורץ, נמצא על הצמרת, אני כמו עץ, בפנן אתה מבין אחי כמו קין, רוצח את הביט כי שמתי על הווין, יותר נכון על אשתו אחי אני מזכיר, אולי זה חלק מהסיפור, אני לא איזה ליפסוס מציק. מביא פאקינג מבול אחי, אני ממטיר, שורף את כל העולם אחי, משאיר רק את העיר שלי ככה סתם אחי, כי היא חמודה על הביט, המלל זה כמו עבודה, אני גורם לדאגה, אוכל אותם כמו עוגה, וואלה אין שום שנייה אחת של שנייה שאני קולט מה אני אומר אחי, תיתן לי עת, איתו אני אכתוב משהו שיהיה מובן, לא יודע אחי, מתיישב לי על ענן בפנן, אני בסטלה חרבות, לא סתם אחי, לא צריך את האותיות, הם יודעים אחי ככה גם אם צריך אחי, אני שורף את העולם, אני אומר זה כמו ג'וינט וזה עוזר לי, יותר נכון אחי זה עזר, מתבלבל אחי, אני אגיד מה שאני רוצה, רואה את העתיד כי אני יכול וזה זורם לי בווריד אחי, כל דינוזאור הוא רק חיד. יאו,
איפה יצרנו? אני פאקינג רותח, כהילוטה. מילים שיוצאות לי כך מהפה, משם. לכן אני יושב וצורח. אחי מעשן אחר כך את הפרח. כי אני יכול, זה טרי, נוגס בו כמו אפרסק זה פרי. אומר שאני רוצה, בסוף אני אציל. את מי שאני רוצה, אשבור גם את החסינה כמו פיל. כי אני יכול, הם לא קולטים. וואלה כן אחי, מסתיר את הפנים. מתיישב עם פרדס, בפנן אחי טס. על הביט אחי גורס אותם כמו גרס. כי אני יכול לזרום, אני שולף את המילים ככה סתם פתאום. כי אני יכול משתמש בהם כמו קישוט. מהלתר מוציא משפט פאקינג פשוט. אני עושה את זה טוב, אני לא כעס. וואלה גם לא סמים, לא פס. לא שום דבר בפנן נכון, חוץ מהמון מילים בלקסיקון. זה היתרון, אחי זה משחק. משחק במלל, זה כאילו פארק. הם לא יודעים, אחי הכל מאולתר. אני פאקינג אחד אכזר, אני שולף מילים, זה מותר, זה מוזר להם. שולף את המילים אחי, רק כדי להתחכם. כי אני זורם, אני כמו זרם. חשמל אתה מבין אחי, מתקדם בעצם. יאו. איפה עצרנו? צדיק ופרשין תף. יאו. משתזף בשמש, פולט מילים כשאני על הגב, כאילו תקוע, מרגיש כאילו צב, בפנן, על הבית, בדרך קבע. וואלה כן, את החדרים, מעביר עוד צבע של... מעביר עוד צבע? זה לא תחבירי. על הקיר שם צבע. מעביר עוד צבע? בסדר, קורה, נו, לפעמים אני מתבלבל, לפעמים אני זורח, לפעמים אני יצא, לפעמים אני סבלים מינה, וככה סתם בנחת, שולף את המילים, אוכל אותם גם בלי צלחת. אתה מבין, הכל בהותר, בעבר, אלא העובדה שאני תופר אותם כמו צמר. יותר נכון, שריג, אני שולף מילים נכון, על הביט אחי שורף את הצפון, כי משם תיפתח הרעה, אני אבדוק. את המילים מהעבודה תמיד עושה צחוק, אני לא אסייג בשום פאקינג צורה, על הביט אחי, אל המטרה, אני שולף, לומד, וכך זה תהליך. וואלה, פותח את המילון כי צריך, עושה את זה טוב, אתה מבין, אגיד מילים שזורמות לי בווריד, מתחבר כמו צמיד, יש לי עתיד עם המילים, אתה מבין, לפעמים זה לא ממש מתחבר, אבל מהאותיות מחכימים. איפה עצרנו? אני פאקינג פרי סטיילר, פאקינג מוצר. על הביט אני ממיס את כולם, גם כשקר. עושה את זה טוב, אחי, אני פשוט יורה. את המילים שעל הצג אני כאן קורא. אני פותח את הפה מילים, ממטיר. אני מפרק קרים, לא משאיר שום קיר. אולי חוץ מהכותל, אחי, למעשה. כך אולי בסוף תתעורר כמו קפה. אומר להם, אחי, זה לא מובן. אני עם המלל תמיד מוכן, כמו סטלן, מעלה עשן, קורבן. הופך את הביט, אחי, מגיל קטן. מתיימר, אחי, הניצף. אוכל אותם כמו מרק, אבל אין כף. ישירות אל הפאקינג קנה, אל הוושת, אחי, מה אני רואה? שים לב, יש גם גוף רפה. בסדר, מה אתה עכשיו מציק לי פה? אז עצרתי לשנייה, חשבתי שאני צריך לשאול מה הוא רוצה כאן, בגדול, אין לי קול, אז אני שולף מילים בהקיץ, כשאני מחפש תמריץ, ככה סתם, מתיישב עליו כמו תאיץ. אני חם, אחי כאילו קיץ. וואלה כן רואה מעבר, למייל זה בסדר, כשאני מקריא אותם בקשר. אני יודע, אני הפקין מאוהב, על המקצת לוקח נתח כמו קצר. לוקח את האלף, יותר נכון, אני הנשיא הראשון. שפשוט מתגאה שהוא לוקח אותיות וכך למעשה, אני פשוט עושה מה שאני רוצה, אולי נעצור. זה יעבור ביוטיוב צנזור. בסדר. איפה עצרנו? גוף רש. חצי מהפריסטייל פה נשמע נדוש, אבל הכל מאולתר, הכל אני שולף מהראש, כאילו שערות. תוקע שם דגל, הכי בועט במלל, רק עם הרגל, כאילו כדורגל בפנן, לרוב, כמו ששיחקנו כילדים ברחוב. הם יודעים, ובעצמי אני בטוח, הכי מלבה את הלהבה עם הרוח.
כמו רוח, יותר נכון פה, מתבלבל אבל מדבר בה כמו רדיו, כי אני יכול לשלוף את המילים, זה הקטע שלי, אני מדבר ולא עוצר לרגע, אני יכול, זה כל היתרון, מלל כך אני שולף, מייצר רעיון, בפנן אחי זה לא מובן, רוצה אך את הביט הוא קורבן, אני לא רחמן, הם יודעים, אומר למוזה כן תמתיני, על הביט תמיד, מהדר אני רציני, וואלה כך על הביט אחי, מחפש מילה שתתאים, אני צריך שנייה לחשוב וצריך שנייה לשתות מים. לא סיימנו, נכון? איי. רציני עשינו, היה מאולץ אבל. מפרק בתים עושה את זה בנשיפה. אם משהו נשאר אחי זה גג הרצפה. אני... קופרש. וזהו, ואז טף אחרון, נראה לי. כל מילה זה נכס, מתייחס אליו כמו רכש. איתו אני זוהר, כאילו אני השמש. ככה סתם, אני יושב ומזכיר. אני פולט את המלל, מייצר חם, שיר. יעני שמש, חם, מובן. ככה, כשאני מסביר, זה על השולחן. הכל, אתה מבין אחי מה קרה, מה קלטתי, אחי שפלטתי מילים כבר שעה. אני שולף מילים על אמת. לשנייה לא עוצר, לא תמצא פה שקט. כך, לא מובן אחי, סתם מילים אני שם על השולחן שם, גם שם מתחכם, מתקדם, על הביט אני פותח פה, לא מייצר שם לעצמי אחי, כשאני לוקח את המלל והופך פתאום שמח. אני יודע, להם בפנן זה לא מובן אחי, אני מחפש מילה, כך לא יודע למה אני נתקע, פתאום המוח שלי מסובך. זה שן או שן? זה שן. למה אני לא מצליח לקרוא את המילה הזאת? פאקינג שתי אותיות, המוח שלי בבלקאוט, לא מצליח לקרוא את המילה. אני רואה שתי אותיות ואני במיוט. אני יכול יותר, אבל עדיין מתלונן. למרות שאני שולף מן הבינה, אני מן השן. ככה סתם, אחי אני מתנה. התאמנתי על הפריסטייל בסך הכל שנה. בפנן בינתיים, שולף את המילים, ככה סתם מביא אותם מהשמיים. הם לא קולטים שאני כאן, חצי אלוהים, סתם אני תחמן. וואלה, תן לי עוד אחד בתו, זורק את המילים אחי, כך עכשיו, הכל נשרף. יו. מאולץ מאוד, מאולץ מאוד. מאולץ מאוד. אותה מחשבה שלי נקרא, היה מתוח הרבה זמן, אז הוא נפל כמו תפוח, אבל אתה מבין, דורש קצת אמונה, לאלתר אחי, כאילו רואה תמונה. וואלה כן אחי, קד קידה אל האלוהים ויושב אומר תודה, כי אני יכול, נותן לי מה להגיד לעולם בית ספר, אני כאן התלמיד, אני יכול, אני לא עוצר לשתוק. גם בתור ילד לא עצרתי לנוק, בתור תינוק, יותר נכון. אחי, אני תוהה, על הביט אחי, אני פאקינג לוהט כמו תה. אני יודע זורם, מילים אני שולף אחי וככה מתקדם. אני זורם כמו דם, בפאקינג וריד. אני שולף את המילים כי יש לי תמיד מה להגיד, אחי. וכך זה נראה מהאהבה, כבר 2000 שנה, מלא באהבה, מלא תקווה, כך אתה מבין. מילים אני זורק אחי, אומר לך בוא תמתין, יאו. איפה עצרנו? מאולץ מאוד, מאולץ מאוד. איפה עצרנו? נראה לי כאן. מחבר את המלל, גם בלי חוטפירה, אני יושב ומאלתר גם בשבת, בניגוד לתורה, וזהו, זה עניין, זה תהליך וזה מביך, אבל כל יום הוא תאריך. מאולץ מאוד, מאולץ מאוד. בסדר, עשינו מאלף עד תו, לא, כמה זמן לקח? 34 דקות. כמה מילים נתת לי בסך הכל? מה זה אחר? מה זה? כמה מילים נתת לי בסך הכל והאם יש עוד שפספסנו? Enter.
סך הכל... איך פספסנו את ההוצאה? וואי, הנה הסמך. נתת לי סמך, יסעת לה. ,220 מילים, פרי סטייל. מאולץ, שבור, אבל בסדר, מתאמנים. איזה קטע, אחרי היוד ברחו לי האותיות. 220 מילים, פרי סטייל, 34 דקות. מאולץ, שבור, אבל מתאמנים. ג'י ג'יז.